חם לי, השם ישמור, אני מזיעה, כל האיפור נוזל. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני עומדת לעשות לכם סרטון שאני ואחותי יעל חשבנו עליו, ממש כתבנו רעיונות. יכול להיות שחלק מהרעיונות אתם כבר מכירים. אז בעצם כתבנו expectation versus reality של החופש הגדול. אגב, אני הולכת לביוטי-סיטי, אז כל הפרטים מתי ואיפה אני הולכת להיות שם יהיו כתובים בקופסת המידע למטה, וגם אני אפרסם באינסטגרם. אז בוא נתחיל. כן, בטח, החופש הגדול הזה, אני אעשה כל יום משהו. מיכל, לאן את הולכת? לעבודה. ביי. ביי. ביי מטופה. אמא, לאן את הולכת? לעבודה. ביי, הני. אוקיי, אני אסיים את כל העבודות קיץ כבר בשבוע הראשון כדי שלא יישארו לי שיעורי בית. שיט! מחר בית ספר! ולא סיימתי את העבודה במתמטיקה! אוף! לא! החופש הזה, אני אעשה מהפך. הלו? היי, מה קורה? בסדר, מה קורה? תגידי, את רוצה להיפגש? כן, מתי? עכשיו? אוקיי. יאללה, בואי. יש. טוב, את יודעת שסלינה גומס יוצאת עם ביבי? מה? כן, עם ראש הממשלה שלנו. זה זה? כן. מה? הם ביחד. אוטו שלום. איזה מצחיקה איזה כיף שנפגשנו בחופש. בוא ניפגש כל יום. סבבה? כן, יום. בואי מחר. תשני אצלי. יום, כן. יום, כן. אבל רגע, את עכשיו אצלי. אז כאילו, אחרי שאני אהיה אצלי, אני אצלי. בואי, כאילו. יאללה. לסבל את דברים. יום. אוף, אין לי כוח לקרוא ספר. בואו נראה מי פנויה. היי שירלי, רוצה לבוא אליי? את באילת? היי מעיין, מה את עושה עכשיו? את בחול? היי אלמוג, מה קורה? את רוצה להיפגש היום? אתה בכנרת? היי בר, תגידי, את רוצה להיפגש? את חולה? טוב, תרגישי טוב. בחופש הזה, אני הולכת לעשות ספורט כמו מטורפת. וואי, הספקתי הכל בחופש הזה. יש! אוף, לא עשיתי כלום מהרשימה בחופש הזה. כן ישנתי. אוקיי. סיימנו, אז אם אתם אוהבים את סוגי הסרטונים האלה, תעשו לייק לסרטון כדי שאני אדע. ושיהיה לכם יום נפלא. נפלא, נפלא, נפלא.
ביוש. אגב, איך המשקפיים החדשים שלי? יפים? אם אהבתם, ספרו לחבריכם. אם לא אהבתם, וואלה, לא בעיה שלי.